כשטוב לך בבית עם אשתך, כשאתה בן אדם שמח עם אשתך, אין סיכוי שתעבור עבירות, נשמה תאורה שלי, כי טוב לך בחיים. ואני אתן לכם דוגמה קלאסית לזה. אומרת הגמרא, אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנסת בו רוח שטות. מתי אדם עובר עבירה? שנכנסה בו רוח שטות, הוא נהיה קצת לא בסדר, לא אפוי, לא מאה, כתוצאה מזה שהוא לא מאה, לא אפוי, לא מאה אחוז, הוא הולך ועובר עבירה. ואני בדקתי את זה. כל האנשים שבאו אליי ואמרו לי שהם נפלו בטלפון לא כשר, שהם נפלו באינטרנט, ראו סרטים שאסור לראות אותם בשום פנים ואופן, נפלו בזה. הם אמרו לי, הרב, תעזור לי לצאת מזה. שאלתי אותו שאלה, בן אהוב שלי, אותו דבר מי שנפל לסמים. ולצערי הרב יש הרבה כאלה שנופלים ומתמכרים לכל מיני כדורים ולכל מיני חומרים כימיקליים שמסוכנים מאוד לגוף ולנפש של האדם, זה הורס להם את הנשמה. הוא בא ומבקש ממני עזרה, אני שואל אותו שאלה, תגיד לי, נכון שהיית בדיכאון לפני שנכנסת לשם? נכון שבאותו רגע הרגשת דאון? הרגשת למטה? הרגשת חוסר? הרגשת לא שמח? הנה עכשיו אנחנו נמצאים בשיעור תורה. יבוא יצרה, יגיד לך, בוא תראה סרט לא יפה. אם אתם נהנים מהשיעור שלי, אני מקווה שאתם נהנים מהשיעור שלי, אז אתה תיקח אותו עם הטלפון, תן לו אחד בין השיניים, תגיד לו, לך מפה משוגע. יש לך סיבה לעבור עבירה, לחפש לראות באינטרנט, או לגוע בסמים מסוכנים, כשטוב לך בחיים? התשובה היא לא. כשרע לך בחיים, כשאתה בדאון, כשאתה עצוב, כשיש לך חוסר פנימי משווע, שאין לך למי לדבר, אין לך את אבא שבשמיים שאתה יכול להתבודד איתו ולהתחבק איתו ולאהוב אותו ולצעוק אליו, הוא שומע את התפילות שלך, אתה לבד בעולם, כולם רק רוצים את הכסף שלך או את הכבוד שלך, אין הרבה חברים אמיתיים, יש בודדים שהם חברים אמיתיים, בדרך כלל זה אנשים עם אינטרסים, ואתה לבד בעולם, אתה עצוב. כשאתה עצוב, מגיעים כל הבעיות. מגיעים הסמים, מגיעים האנשים, מגיעים בגידות, מגיעים בגידות שטוב לי בחיים, איזה סיבה יש לבגוד? טוב לי בבית שלי, טוב לי עם האישה שלי, טוב לי עם הילדים שלי, אני אומר לכם את האמת. אני יושב בבית שלי ולומד, זה המקום הכי יפה בעולם בעיניי, שאני יושב בבית שלי ולומד עם הילדים שלי, כל אחת עושה זאת אופרת, זו מבשלת, זו מחבסת, זו מקפלת כביסה, שומע את הקשקושים שלהם, אבל זה הקשקושים שלי, של הילדים שלי. זה הבית שלי, טוב לי בבית שלי. יש סיבה שתצא מהבית שלך לעבור עבירה, לעשות שטויות, אם טוב לך בבית שלך, אבל זה אומר לך בורא עולם. תלמד בן אהוב שלי להעצים את כל הדברים הטובים שיש לך. כי אם אתה תלמד להעצים את כל מה שיש לך בחיים, אתה תהיה בן אדם שמח. תעלים את כל החסרונות שלך, את כל מה שחסר לך, את כל מה שלא הולך לך, את כל המגרעות שלך, תתעלם מהם ותעצים את כל הדברים הטובים שיש בך, תעצים את הדברים הטובים שיש באשתך, תעצים את הדברים הטובים שיש בילדים שלך, תעצים את הדברים הטובים שאלוקים נתן לך, תהיה בן אדם שמח, בן אדם שמח אף פעם לא נופל.